טוב, שוב, שלום לכולם, לכולם צהריים טובים. אנחנו רוצים להמשיך עם הרצאת המליאה, שתעסוק בנושא ההיערכות להוראה מקוונת בהשכלה הגבוהה, תנאי הכרחי להצלחת למידה מקוונת. תציג לנו את הנושא פרופ' שרה גורי רוזנבליט מהאוניברסיטה הפתוחה. שרה, האמת ששנים רבות רצינו ששרה תציג בכנס מיטל, ואחרי תקופה מאוד ארוכה שזה לא צלח, אז הנה זו הזדמנות נהדרת. שרה, הבמה שלך, ואנחנו נתחיל. זהו, כי לא נוסעים עכשיו לחוץ לארץ, ותמיד יש את כנס עידן באותו זמן שאתם עושים. בדיוק, בדיוק. תמיד נתגש לנו, ועכשיו זה יצליח לנו. 100%. שלום לכולם. כפי שנאמר וכתוב גם, ההרצאה שלי תעסוק בחיוניות של היערכות מוסדית מקרו להוראה מקוונת בהשכלה הגבוהה כתנאי הכרחי להצלחת הלמידה המקוונת. ב-2010, למעשה ב-2009 כבר זה היה כריכה קשה ואחר כך זה כריכה רכה, פורסם ספר שלי שנקרא Digital Technologies in Higher Education, Sweeping Expectations and Actual Effects. בספר הזה אני בדקתי למה יש פערים כאלה אדירים בין הרטוריקה בספרות שמדברת על הפוטנציאל של הטכנולוגיות בהשכלה הגבוהה לבין מה שקורה בפועל. כמובן שמאז השתנו דברים, בעיקר בעקבות גם הקורונה, הרבה יותר יש רגישות כרגע לנושא של הוראה מחוץ לגבולות הפיזיים של האוניברסיטה, אבל אני אומר שלא הרבה השתנה לגבי הפערים. הבאתי לכם דוגמה של שלושה מקורות שיצאו ב-2020. אחד של קולגה שלי שנקרא מרק ניקולס, על Transforming Universities with Digital Distance Education, the Future of Formal Learning. מרק כרגע נמצא בניו זילנד, הוא מומחה ל-Learning Analytics, מה שהוצג על ידי עמיתי באוניברסיטה הפתוחה באחד המושבים ממש לפני הרצאה הזו. הזעיקו אותו וצרפו אותו לאוניברסיטה הפתוחה באנגליה, והוא היה בתוך צוות של טכנולוגי נקרא TEL, Technology Enhanced Learning, שהצליחו להעביר תוך שנתיים את כל מערך הקורסים של האוניברסיטה הפתוחה מחומרים שהם היו תלויי דפוס קורסים מקוונים, מאמץ אדיר, והצליחו לעשות את זה בשנתיים. בספר הזה מרק טוען שזה לא מספיק שילמדו את המורה הספציפי, את המרצה הספציפי, איך להשתמש בטכנולוגיות, אלא זה צריך להיות משהו ברמת מקרו של מוסד, שמחליט לעשות דברים, אחרת זה פה ושם הצלחות, אבל זה לא ממש, זה מסביר חלק מהפערים. באוגוסט 2020 הנציבות האירופית פרסמה תוכנית פעולה לשש השנים הבאות, 2021-2027, על Resetting Education and Training for the Digital Age. מדגישים בתוך הדוח הזה, המצגת תהיה פתוחה לכולם, כך שאני בכוונה רשמתי מקורות שאתם תוכלו להתייחס אליהם. The European Commission Digital Education Action Plan עד 2027. אתם רואים, יש כאן Digital Competences of Staff and Students, Rethinking Roles, Pedagogical Approaches וכך הלאה. ומקור שלישי, אני כבר ארוץ לכאן, זה מקונטקט נורס. קונטקט נורס זה הארגון שאחראי על הוראה מרחוק באונטריה בקנדה, אבל מה שמאוד יפה, זה שהוא כל הזמן, כל חודש מפרסם המון מקורות, וובינארס ודברים שקשורים להוראה מרחוק ולהוראה מקוונת. פה הנושא זה A new pedagogy is emerging and online learning is a key contributing factor. אנחנו לא ניכנס לכל הפרטים. הבוקר ממש, לפני שפתחתי את המחשב, קיבלתי מהם כאן מקונטקט נורס עוד אימייל, ושם מופיע שהם מציעים כתובות ל-100 פלוס וובינארים, recording וובינארס, שעוסקים ב how to teach online best practices, do's and don'ts, זאת אומרת מה כן לעשות, מה לא לעשות, by world experts and innovators. קיבלתי את זה הבוקר, כך שזה גם מקור שמאוד מאוד כדאי להיכנס אליו. אז כפי שכמובן המון עוסקים בזה, אבל עדיין
הפערים אדירים. המבנה של ההרצאה בקצרה, אני אעסוק בהנחות יסוד בעייתיות, כאשר עוסקים בנושא הזה, במרכזיות המורים בהוראה מקוונת, סיבות לרתיעה של מורים פרופסורים משימוש אינטנסיבי בהוראה מקוונת, היערכות מוסדית להוראה מקוונת, ומה כדאי לעשות כדי לטייב את ההוראה למידה המקוונת. אז קודם כל, מאוד בקצרה, הנחות יסוד בעייתיות. קודם כל, יש הנחת יסוד שהיא ממש ממש עם סימן שאלה, שדור הלומדים בעידן הדיגיטלי רוצים ללמוד באופן מקוון. אנחנו מכנים אותם מילניאנס, דיג'יטל נייטיבס, הומו זאפיאנס, איקס, וואי, זט, מעניין מה יהיה הדור הבא, אם זה יהיה Z1, Z2, Z3, או שזה יחזור ל-A. בכל אופן, הדור הלומדים בעידן הדיגיטלי, הם עושים המון דברים עם הפלאפונים שלהם ועם אמצעים דיגיטליים אחרים, אבל הם ממש לא בהכרח רוצים ללמוד באופן מקוון. דור הלומדים בעידן הדיגיטלי יודעים כיצד ללמוד באופן מקוון, אני תכף אתייחס לזה, ממש לא. ורוב הלומדים מסוגלים לנווט ולתכנן את לימודיהם באורח עצמאי. במחקר שנעשה על ידי מישהו בסטנפורד, קבוצת היסטוריונים, היו שם יותר מ, אתם רואים, קרוב ל-8,000 סטודנטים ב-12 מדינות, הם עשו מחקר על סטודנטים ומרצים באוניברסיטאות יוקרתיות, דוגמת סטנפורד, איך הם יודעים בכלל לנתח דברים שהם רואים בפייסבוק, בטוויטר, בבלוגים ובעוד כל מיני דברים, וגילו ש-60% מהסטודנטים באוניברסיטאות היוקרתיות האלה טעו ולא יכלו לנתח את המקורות, אבל גם 40% מהפרופסורים לא עשו את זה, כך שזה ממצא בהחלט שמשקף את המציאות. גם בטמפל יוניברסיטי לייבריז ב-2017 הם עשו מחקר 500 ספרנים וספרניות שדיברו על מה הם חושבים על המוכנות והאוריינות של הסטודנטים שנכנסים לאוניברסיטאות, ואמרו שהמוכנות גרועה ביותר, ויש יותר מה שהם קוראים לזה overconfidence about their digital literacy skills, והם מאוד נסמכים על ויקיפדיה וגוגל, ולא יודעים כמעט שום דבר חוץ מזה. ה-Educational Testing Service, זה אלה שעושים את המבחנים של ה-ETS, שזה של הבחינות, מה שאתלנו נקרא בחינות פסיכומטריות, והם כתבו, your students can text message and download music files, but can they problem solve and think critically in a digital environment, והם מגיעים למסקנה שלא, ואני לא אכנס כרגע לכל מה שהם אמרו, בגלל המגבלות של הזמן, אבל הם גם אפילו, יש להם תעודה, certificate, למורים על educational, של ה-educational testing בארצות הברית, שמלמדים אותם איך ללמד את הסטודנטים, להגדיר דברים ולהגיע אליהם וכך הלאה, ושוב אני אדלג על זה, תהיה את המצגת, אני פשוט רק רציתי להראות עד כמה הבעיות קיימות. עכשיו תראו, כאן אני אומר משהו שחלק לא יאהבו. בתהליכי הוראה למידה, הלומד צריך להיות במרכז. עמיתן מהאוניברסיטה הפתוחה, כשהציגו כרגע את מעיין ואת הניתוח של ה-Learning Analytics, כל הזמן דיברו על הסטודנט במרכז, הסטודנט במרכז. לנתח מה הסטודנט עושה צריך להיות במרכז. אבל בתהליך הוראה למידה, אני טוענת, כמו חיים עומר שדיבר גם על ההורה ועל הילד, הילד לא צריך להיות במרכז. הלומד צריך להיות במקומו. גם המורה צריך להיות במקומו. ואחד הדברים, גם הטעויות, זה דבר השני שאני כתבתי כאן, שתפקידם של המורים בעידן הדיגיטלי צריך להיות מדריכים מהצד. כולם אמרו, not the stage on the stage, but the guide on the side. לא נכון. התפקיד של מורים בעידן הדיגיטלי הרבה יותר דורשני ותובני וקשה, וגם אין לנו ניסיון. תראו, כשאני בגיל 23 התחלתי ללמד בגימנסיה היסטוריה, בגימנסיה אוהל שם ברמת גן, עוד לא הייתה לי תעודת הוראה, אבל היה לי ניסיון שלי כתלמידה לאורך כל השנים, וגם דוגמאות טובות של מורים שאהבתי סגנון ההוראה שלהם, שיכולתי לחכות. כולנו במצב של ההוראה המקוונת, אין לנו ניסיון לא כסטודנטים, הסגל לפחות האקדמי, וגם לא ניסיון בהוראה ודוגמאות טובות של הוראה מקוונת, כך שבאיזשהו מקום התפקיד הוא מאוד מאוד תובני, מאוד קשה, ורוב המורים אין להם את האוריינות הדיגיטלית כדי ללמד בצורה מיטבית באופן מקוון. עכשיו זה הנגישות של לומדים, דיברו המון על הפער שאין לאנשים מחשבים, וכאילו שאם אתה רק תספק מחשבים לתלמידים, אז באיזשהו מקום הכל נפטר, מחשבים זה רק חומרה, וגם אם יש תוכנה בלי שיש לך יד מכוונת, זה לא עושה שום דבר. עכשיו, מרכזיות המורים בהוראה מקוונת.
קיים פער אדיר בין נגישות, רמי גם אנליטיקות במושב קודם, אבל זה היה אחד המושבים, אז לא כולם ראו אותו, דיבר על כך שלהפוך מידע לידע. יש הבדל אדיר בין נגישות למידע אינסופי לבין הבניית ידע. אני זוכרת שארתור קלארק כתב מאמר עוד ב-1999 נדמה לי, שזה על הנושא של הגלקסיות, הוא מפורסם על מסע וכוכבים ועולם עתידני, ואמר, זה כאילו מישהו רוצה לשתות מים ומעמידים אותו מתחת לניאגרה פולס. איזה דימוי יפה. זאת אומרת, הוא פשוט נשטף במידע שהוא לא מסוגל אפילו לברור ולהגיד מה חשוב ומה לא חשוב. הבניית ידע מתבצעת ברוב המקרים על ידי מורים, מדריכים ומומחים. ובעיקר לתלמידים מתחילים, ובעיקר ברמת BA. אנשים, אני יודעת, הבן שלי כשהתחיל ללמוד את התואר הראשון ורק את השני באוניברסיטת בן גוריון, הוא כשאני צריכה עזרה במחשב, הוא עוזר לי, ברמה של דברים שאני צריכה לעצב. אבל שאלתי אותו, היית רוצה ללמוד לבד ולתכנן את הלימודים שלך לבד? בשום פנים ואופן לא. עכשיו, לימדתי 29 שנים באוניברסיטת תל אביב, בפקולטה לרפואה בחוג לסיעוד. תואר שני, סמינר. תאמינו לי, ככל שהתבגרתי, הבנתי שמרבית הסטודנטים, הרוב היו סטודנטיות, אבל היו גם סטודנטים, מרבית הסטודנטים לא רוצים את החירות העצומה שנותנים להם. כשהייתי אומרת להם עבודה סמינריונית, הייתי כותבת להם מה צריך לעשות, תבחרו נושא שהוא קרוב לכם, תעשו לפי הכללים, היו באים תגדירי יותר, תתני לנו נושאים, תתני לנו רשימות קריאה וכל זה, רוב הסטודנטים לא מתים כל כך לנווט את הלימודים שלהם ולעשות את זה באופן עצמאי. הוראה מקוונת שונה באופן מהותי מהוראה מסורתית. תראו, היה בשבוע שעבר כנס עידן, שבדרך כלל אני נוסעת וגם הרבה פעמים נתתי שם קינות, הוא היה בספרד, אבל זה היה בזום, כמו שאנחנו עושים כאן בארץ, ובגלל זה אני זמינה כרגע בארץ. אחד ההרצאות המרתקות הייתה של עשו את ההבדל, מה בין הוראה מקוונת בעקבות מה שקרה כרגע עם המגיפה של הקורונה, לבין הוראה מקוונת שהיא עומדת מאחורי המחשבה והיא נעשית על ידי צוותים ובאופן פדגוגי מושכל. בהוראה מקוונת כפי שעשו כהוראת השעה, פשוט לקחו את ההרצאה בכיתה והעבירו אותה לזום. זאת לא הוראה מקוונת, בטח לא מיטבית. לעומת זאת, בהוראה מקוונת, תכף אני גם אומר משהו על הניסיון שלי בהפקת, בפיתוח קורס בישראל דיגיטלית, הוראה מקוונת, גם האוניברסיטה הפתוחה באנגליה, שהכינו חומרים מודפסים, זה לקח שנים, זה עלה הון תועפות, זה היו צוותים גדולים, זה לגמרי משהו אחר, זה לא לקחת את המורה מהכיתה ולהעמיד אותו מול המסך, כמו שאני כרגע מרצה לכם, ולהפוך את זה ללמידה מקוונת. הגדרת המטרות, התפקידים של השימוש בטכנולוגיות בתהליכי הוראה למידה, לוקה בחסר גדול, והידע של המורים בתחום הדעת והפדגוגיה והשימוש במחשב, הם מכתיבים במידה רבה את אופי ההוראה המקוונת. עכשיו, בואו נראה הסיבות לרתיעה של מורים פרופסורים משימוש אינטנסיבי בהוראה מקוונת. האמת היא שזה לא, פה ושם משתמשים. זה שלכל קורס יש אתר ומעלים לפעמים צילומים באיכות גרועה של מאמרים, זה לא הופך את זה להוראה מקוונת. אז קודם כל, אחת הסיבות היא ביזור אחריות ההוראה ופגיעה בחופש האקדמי. ראיתי שאחריי יש מושב שמדבר על הנושא של החופש האקדמי ואיך להגן עליו. תסתכלו. לפני שבוע, אני הייתי שלושה שבתונים שם במרכז הנפלא הזה של חקר חינוך גבוה ב-UC ברקלי, הם כל הזמן שולחים ומציעים וובינארים, ובזמן האחרון הכל כמעט קשור להוראה ולמידה מקוונת. אתם רואים ב-22 ביוני, לפני 8 ימים, לא שבוע, אם להיות מדויקת, לפני 8 ימים היה להם וובינאר ש-Is there academic freedom in an online world? With the increasing importance of online venues, does academic freedom retain the same meaning and offer the same protections? והתשובה היא לא. ואני זוכרת גם שקראתי את הספר של וולטר פרי, שהוא הנשיא של האוניברסיטה הפתוחה באנגליה הראשון, והוא סיפר שאנשים שהתראינו לתפקידים של סגל אקדמי באוניברסיטה הפתוחה, כשהוא אמר להם שצריך יהיה לעבוד בצוותים, והדבר אומר שהם יאבדו קצת את החופש האקדמי באוניברסיטה רגילה, הם סרבו להיכנס. זאת אומרת, זאת שאלה בהחלט, בהחלט בעייתית. קושי לעבוד בצוות, רוב אנשי הסגל עובדים כסולואיסטים. אני ראיתי כשלימדתי אחיות וביקשתי באוניברסיטת תל אביב
וביקשתי להתחלק לזוגות או לשלשות, לא הייתה להם בעיה לעשות את זה בכלל. מורים העדיפו לעבוד לבד, ואני חושבת שגם אנשי סגל הם כל כך רגילים לעבוד כסולואיסטים, שהנושא של לעבוד בצוות הוא בהחלט בעייתי. עומס עבודה עד כדי שחיקה מועצת. הרבה אנשים שפיתחו את המוקים באוניברסיטאות היוקרתיות, ראינו אותם, אני מקבלת את כתב העת של סטנפורד, שולחים 3 פעמים בשבוע לכל האלומני שלהם, אז שם ראינו אנשים שעשו את המוקים הראשונים, והם אמרו, טוב, זה היה מאוד מעניין, אבל זה יצריך המון עבודה, יותר אני לא אעשה. היעדר פיצוי הולם, זה הקדשת זמן גדולה, וחלק ממוסדות כרגע נותנים פטור ללמד חלק משעות, אבל עדיין אין, זה לא מוסדר בצורה מאוד ברורה, והיעדר מערכות תמיכה באופן שוטף מאוד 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 חשוב, גם טכניות וגם פדגוגיות. וכמובן, פגיעה אפשרית בזכויות של הקניין הפרטי, שזה הכל פתוח, זה חלק מהחופש. אם אתה, אני כרגע מצולמת וכל אחד יכול לראות את ההרצאה שלי, זה לא אותו דבר כמו שאני עומדת מאחורי דלת כיתה ואני מדברת. אני רוצה לצורך זה לחלוק איתכם חוויה. ב-2018 פיתחתי 17 קורסים באוניברסיטה הפתוחה, אבל לקחתי את אחד הקורסים והתנדבתי לעשות אותו לפי הקריטריונים של אדקס וישראל דיגיטלית. זו הייתה חוויה מרנינה, למדתי המון דברים, אבל עבדנו בצוות. היינו 7 אנשים, 7 אנשי סגל של תוכן, מהאוניברסיטה הפתוחה וממכללת סמינר הקיבוצים, נמרוד אלוני ודובי וייסט ואחרים, וגם נעמה צבר בן יהושע מאוניברסיטת תל אביב. ועוד 4 אנשים שהיו בצוות הפדגוגי הטכני, שיודעים איך לצלם ויודעים מה הרקע שצריך להיות, ויודעים לחפש מקורות וכך הלאה. אנחנו עימדנו קורס תוך פחות משנה, הוא פתוח לקהל הרחב בישראל דיגיטלית, אין לי שום ספק שבשום צורה ואופן אני לא הייתי מצליחה להפיק קורס באיכות כזאת ובזמן כזה, לולא זה היה נעשה. דבר ראשון, הצוות, עבודת צוות, שהייתה סופר חשובה כדי להפיק את זה באופן שזה הופק, הרצאות קצרות, שזה לגמרי משהו שונה מה של הרצאות שעה, שעה וחצי בפני סטודנטים, 8 עד 20 דקות, הפקה באולפן מקצועי עם משאבים נדיבים, קיבלנו 400,000+ במסגרת ישראל דיגיטלי, וחשיבות הנחיה צמודה בתהליך הלמידה. בהתחלה הקורס הוצע כאשר היה ממש מישהו שמנחה אותו. הרבה יותר משתתפים, הרבה יותר סיימו אותו, ברגע שהוא כרגע פתוח ואין עליו הנחיה צמודה, אז אנחנו לקחנו חלק מדברים לקורס שלנו האקדמי באוניברסיטה הפתוחה. כל אחד שיקח מה שהוא רוצה, אבל זה משהו אחר כשאתה מלווה את הקורס, תוך כדי תהליך הלמידה, או שאתה פותח אותו לקהל הרחב, כמו מוק רגיל. עכשיו תראו, הערכות מוסדית להוראה מקוונת היא מאוד מאוד חשובה, ואני רוצה לתת עוד מהדוגמה של אולי, ב-University of Penn, פנסילבניה, ותכף אני אתן שזו דוגמה פשוט לדעתי מרתקת. יש צורך להגדיר מחדש את אופי ההוראה ותפקיד המרצים, וגם לשנות באופן נבני את חדרי ההרצאות וסמינרים שלחלוטין לא מותאמים להוראה מקוונת, ולהבות את מערך התמיכה למרצים ולסטודנטים, ולהקצות לזה משאבים משמעותיים, וכמובן לקיים שיתופי פעולה עם מוסדות להשכלה גבוהה ועם מקומות עבודה. ניסה, את לא צריכה לכתוב, זה יהיה לך פתוח. תראו, אני רוצה לתת דוגמה של פן, משום שזאת אוניברסיטה מ-Ivy League בארצות הברית, הוקמה ב-1740, היא גם מתפארת שהיא המוסד האקדמי הראשון שקרא לעצמה אוניברסיטה, הרווארד הוקמה 100 שנה לפניה, אבל אז זה נקרא New College ואחר כך הרווארד קולג', וכאוניברסיטה הם קראו לעצמם אוניברסיטה הרווארד רק 20 שנה אחרי זה, אבל זה באמת לא חשוב. אני נמצאת כרגע ברשת של חוקרים שנקראת University of the Future Network, אנחנו 18 חוקרים, 18 מדינות שונות, שחוקרים תרחישים שונים של עתידיים שהולכים להיות בהשכלה גבוהה, לא בהכרח דברים מקוונים, בכלל תרחישים עתידניים. אחד מעמיתיי ברשת הזאת, פרופסור אלק גרשברג, הוא בא מ-University of Pennsylvania, ואנחנו פעם בשנה עושים כנס, בשנה האחרונה זה היה בבונוס איירס, וזה היה השפעת הפנדמיה על הוראה של אוניברסיטאות באמריקה הלטינית, וב-2018 אנחנו היינו בפן,
והם פתחו אז את אולי, תכף אני אגיד מה זה, מה זה אולי, זה נקרא בהתחלה Open Online, Open Learning Initiative, ועכשיו זה Online Learning Initiative, וזה היה באוקטובר 2018. מי שעומדת בראש המרכז הזה, מישהי שנקראת רבקה שטיין, ישראלית לשעבר, והם היו ממש בחיתולים של התחלת המיזם. היא רצתה לבוא גם לאוניברסיטה פתוחה ולדבר ולבקר כל מיני מקומות, ממש בחיתולים, כי הם הוקמו ב-2012 בעיקר לצורך מוקים. אני הסתכלתי מה קרה בשנתיים וחצי מאז שאני הייתי שם במרכז הזה. פשוט לא יאמן, פשוט לא יאמן. רק לצורך סיכום, יש להם 150 מוקים שהם פיתחו, שנלמדו מ-2012 על ידי יותר מ-4 מיליון סטודנטים. עכשיו, Penn University, University of Penn, מאוד דומה בגודל שלה לאוניברסיטת תל אביב. הסתכלתי, 26,500 סטודנטים. אבל באוניברסיטת תל אביב יש קצת יותר מ-1,000 מרצים, בפן יש 5,000. היחס לסטודנט פר מרצים, שזה הבדל די גדול. יש להם משאבים מפה ועד בכלל. אז זה עושה את ההבדל, אבל הם לקחו את זה ברצינות, והם עשו משהו. מעבר למוקים, יש להם certificates, continuing education, micro-credentials, ותארים מלאים בשנתיים וחצי, BA, MA ודוקטורטים. זה אני העתקתי מהאתר שלהם, של אולי, זה Online Learning Initiative, אני מאוד ממליצה לכם להיכנס לאתר שלהם, זה פשוט מרתק, אולי Learning Experiences, ואתם רואים את כל הדברים האלה שהם מציעים. עכשיו, בנוסף למוקס שהם Massive Open Online Courses שהם חינם, יש להם Short Courses שממש עולים גרושים, $57-$98, 4 שיעורים לאנגלית עסקית בתחום הזה וכל מיני דברים. יש להם מאסטרים, הנה דוגמה, Master of Computer Information Technology, 10 קורסים, אפשר ללמוד בין 16 ל-40 חודשים, תלוי איך אתה, באיזה קצב אתה לומד, $26,000. יש להם דוקטורטים, לא הרבה, 4, אחד מהם Doctorate in Clinical Social Work, 3 שנים, $84,000. וכל זה הם עשו בשנתיים וחצי. פשוט מרתק, אבל זו הייתה ממש התגייסות של מוסד. אז יש להם כסף, יש להם אנשי סגל, והם גם בנו, אז כשהיינו אצלהם, הם הראו לנו איזה חדרים, הם הביאו ארכיטקט שיתכנן להם חדרים עם שולחנות עגולים ועם מחשבים ועם חיבור וכל מיני דברים, כך שגם את זה הם עשו. פשוט מרתק, באמת פשוט מרתק, ממליצה מאוד לראות אותם. עכשיו, הם לא רק עובדים כלפי חוץ, כי הכנס שהיה ב-2018 היה אוניברסיטאות מחוץ לגבולות של האוניברסיטה, זה היה השם של ה-Universities Beyond Walls, ככה נקרא הכנס. הם גם משרתים את הסטודנטים שלהם והמרצים בקמפוס, ואז יש להם שמה 8 strategies for developing online communities, distant but not disconnected, והם נותנים דוגמאות טובות. 120 plus virtual engagement strategies for incoming students. תחשבו, 120 plus. שמענו את בונק היום שהוא דיבר על 10 אסטרטגיות שהוא הראה בתוך השיעור. 120 virtual engagement strategies for. אבל זה לא אדם אחד יכול לעשות. הטעות היא שלומר, אתה תכשיר את המורים וכל אחד יבחור את האסטרטגיה שלו. זה משהו אחר שיש לך מרכז כזה, והוא מציע לך את התמיכה שלו ואת האקספרטיז שלו ואת הניסיון שלו. The reimagining your campus communities and digital spaces, שמראים איך אתה צריך לתכנן מבחינת חללים לימודיים, דברים באופן שונה. שוב, מאוד מאוד ממליצה להיכנס. אז מה כדאי לעשות כדי לטייב את ההוראה המקוונת? כמובן, הקניית אוריינות דיגיטלית למורים בשלבי ההכשרה להוראה ותוך כדי עבודה, וזה מורים בכל הרמות של החינוך, לא רק ההשכלה הגבוהה, והקניית אוריינות דיגיטלית ללומדים, כי אין להם זה באופן טבעי, הם נולדו עם הטלפונים והאמצעים הדיגיטליים, איך ללמוד באמצעות האמצעים האלה. הכנת חומרי למידה, תוכנה על ידי מרכזים מקצועיים או בצוותים מקצועיים, זו ההתמחות של האוניברסיטה הפתוחה מרגע הקמתה, לעשות חומר לימודי איכותי. גם הקורס הזה שעשיתי בישראל דיגיטלית, אמרתי לכם, 7 אנשי סגל אקדמיים היו, אנשי תוכן, ומעבר לזה הייתה מעטפת של גם דברים שהם
אנשים שמומחים בפדגוגיה ובטכנולוגיה. הקמת מערכי תמיכה טכנולוגית ופדגוגית באוניברסיטה הפתוחה גילינו, יש לך גם מחקרים על זה מפה ועד בכלל, שרמת רמת הנשירה באוניברסיטאות פתוחות, ששם רמת נשירה יותר גבוהה, זה לא פן יוניברסיטי ש96% מאלה שנכנסים גומרים, אז באיזשהו מקום, אם יש לך מערכי תמיכה נדיבים, כמות הנשירה קטנה בצורה משמעותית. מתן פיצוי הולם על נפח גדול יותר של, של שעות עבודה, יצירת שיתופי פעולה בין מוסדות להשכלה גבוהה ושיתוף בשוק העבודה. לא מזמן היה לנו דיון במחלקה שלנו חינוך ופסיכולוגיה, ואני הייתי המומה שדיברנו על ניצול נבון של חומרי למידה פתוחים ומוקס, כי כרגע הרי המל"ג מבקשת שילמדו שני קורסים באנגלית, ואמרתי בואו ניקח קורסים מוכנים, באיכות טובה, של אוניברסיטאות טובות, ונלמד אותם זה, אז אמרו לא, אבל אנחנו מכירים יותר טוב את הצרכים של הסטודנטים, זה תופעה שנקראת NIH, לא ה-National Institute of Health, but not invented here. זאת אומרת, אם אתה לא עושה את הדברים, אם מישהו באוניברסיטת תל אביב לא מכין בעצמו את הקורסים, אז הוא לא יכול להשתמש בדברים אחרים, ראינו גם בונק הראה כמה שהוא משתמש בחומרים של למידה פתוחה במוק, כמה הוא מזמין אנשים אחרים, אבל רוב האנשים, רוב המרצים, אין להם את הקשרים האלה, ואין להם את היכולת גם לעשות את הדברים האלה, אם לא תהיה תמיכה מוסדית של מרכז כזה, ותכנון ארכיטקטוני אחר של חללי למידה. אני ניסיתי לרוץ כמה שאפשר, ואני חושבת שאני עמדתי בלוח הזמנים שלי, אני, כיוון שאני ידעתי שהמצגת הזאת תישאר, ב-2018 התפרסם מאמר שלי שבעיקר עוסק בנושא הזה של e-teaching, e-teaching in higher education, an essential prerequisite for e-learning, מצוטט על ידי מאות עד כה, וחשבתי שאם אתם רוצים לראות אותו, אז הוא בהחלט חלק מהדברים שפה דיברתי, כתוב גם בתור מאמר אקדמי, ואני מודה לכם מאוד מאוד על ההקשבה. עכשיו אני אפסיק את השיתוף, ואני אעשה כאן סטופ שייר, ואז אני אראה אתכם יותר טוב. ואתם יכולים לשאול אותי שאלות, כן. תודה, שרה, אני רשמתי כמה וכמה שאלות, אז אני לא אשאל כמובן את הכל. אני רוצה לגעת בשלוש נקודות, תוך כדי הדברים שלך רשמתי. אחד, זה הנושא של גודל כיתה, יש נטייה להעמסה כי הזום, או לצוכן, הניסיון היה בזום, אז בואו נעמיס על הכיתות, ואני רוצה להתייחס לזה לגבי ההוראה המקוונת, אז זה סוגיה אחת שהייתי רוצה לבקש אם את יכולה להתייחס לזה. הייתי רוצה להתייחס, כי אנחנו היום בישראל נוטים לייחס חשיבות עצומה, לפחות לטעמי, לסוגיית המשובים, הם חשובים, קולם של התלמידים חשוב, אבל מה באשר לפרוטפוליו, כמו שאת אומרת, מרצים עושים כל כך הרבה, דיווח עצמי של מרצים, והסוגיה האחרונה שאם תוכלי להתייחס, זה סוגיית הרגולטור, הקצאת המשאבים, תמיכה במרכזים שדיברת וכל מה שקשור בין זה, מה את רואה בעולם ומה את יכולה להאיר את עינינו. תראה, לגבי גודל קבוצה, אין ספק שזה נושא סופר מרכזי, כשהייתי, בתקופה שהייתי משנה לנסיעה באוניברסיטה הפתוחה, בתוך ההנהלה היו לי לא מעט ויכוחים על גודל הקבוצות שיש לנו. המחקרים מראים שכדי שקבוצה מקוונת תהיה יעילה, גג 30 איש. זאת אומרת, וברוב המקרים זה לא, וגם לא באוניברסיטה הפתוחה. כי האינטראקציה בקבוצה מקוונת, זה לא צריך להיות בכלל הרצאות. האינטראקציה היא הרבה יותר מסיבית, כך שאתה צריך יותר זמן מאשר כשאתה בכיתה ואתה רואה את האנשים ואתה יכול להגיד. לגבי הערכת מרצים, תראי, זה הכל עניין של תרבויות. התחום שלי, של המחקר שלי, זה תרבויות אקדמיות וההשפעה שלהן על מערכות השכלה גבוהה. בתרבות האנגלו-סקסית, הוראה היא חלק מאוד חשוב, גם באוניברסיטה כמו סטנפורד שבה למדתי, וגם בברקלי שהייתי בשבתונים, מעריכים את המרצים גם על ההוראה, לא רק על המחקר. בארצות מרכז אירופה, גרמניה, כולל בישראל, לא כל כך חשוב. אז זה שכרגע מעריכים את המרצים מצוין, זה עיקר זמן עד שזה יהיה משהו מאוד חשוב בנושא של ההוראה. ברגולטור המל"ג וזה, ודאי כמו ששיתפו פעולה עם ישראל דיגיטלית והיו קורסי דגל, לא מספיק, זאת אומרת להמשיך הלאה, אין ספק שזה דורש תקציבים. זה לא מרצה ברמה בודדת בכיתה שאני מלמדת שיעור, אז אני יכולה לעשות את זה יותר טוב, פחות טוב, ואני יכולה לנסות לקחת כל מיני אסטרטגיות ולשלם. זה לא הולך ככה, זאת אומרת זה צריך להיות ממש ברמה מוסדית מערכת. יש עוד שאלה בצ'אט, של
דפנה, את רוצה לשאול? אני אקריא את זה. דיברת על כך שמרצים של היום לא התנסו בעצמם בחוויית לימוד מקוון. היום מוסדות יכולים להציע פתרון לכך. ללמוד תוך כדי, זאת אומרת, ניסוי וטעייה. זה בדיוק זה. זאת אומרת, אני חושבת שחלק מהבעיות, גם שאני אמרתי, אני רוצה, התחום שלי זה תכנון לימודים, זאת אומרת, במקור. אמרתי, אני רוצה בעצמי להתנסות איך עושים קורס מקוון. כי זה שאני קוראת על זה, וזה שאני לומדת על זה, ואני רואה כל מיני, זה לא מספיק טוב. אמרתי, אני רוצה להתנסות בעצמי. וכשהתנסיתי, הבנתי, גם את הבעייתיות, גם את הפלוסים, גם את המינוסים והכל, אין דרך קיצור. אתה לא יכול ללמוד כל כך, אתה יכול ללמוד פה ושם, לגנוב רעיונות, אבל זה רק להתנסות, רק ניסוי וטעייה, ולדעתי מעכשיו ייקח עוד 10-20 שנה לפחות, שהפערים בין מה שאומרים שאפשר לעשות עם הטכנולוגיות לבין מה שקורה בפועל, כולם מדברים על זה. היה את הכנס של עידן שנגמר ביום חמישי האחרון. אין סוף הרצאות שמדברים על זה, איך לטייב, איך לעשות, איך להכשיר, מה זה, כולם עוסקים בזה. אבל ברגע שיש כזה בס סביב זה, אז אולי דברים יעשו. אין פתרון קסם, אין. או שאלות נוספות, יש לנו עוד כמה דקות. שר, ראיתי שכתבת משהו, אתה רוצה... כן, אני אשמח לשאול בעל פה. מבחינת מדיניות, גם ברמת מוסד אקדמי וגם ברמת המדינה, כמו שהזכרת את קורסי הדגל למשל והמל"ג, התקציבים שהיו, איזה צעדים נוספים את יכולה לדמיין עליהם שיכולים ככה לקדם את התחום, צעדים שיכולים ליצור אולי ב... זמן מוגבל יחסית, השפעה מיטיבה רבה. תוכנית אסטרטגית של מוסד, תראו מיטל, אני רציתי לומר שהספר הזה שאתם אמרתם, ספר טכנולוגיות למידה שמיטל הולך לצאת, במפורש משהו בכיוון הזה. מרכזים אסטרטגיים באוניברסיטאות שהולכים לקדם את זה עם אנשים טובים ועם תקציבים שנותנים להם. לא רק שהם מתנדבים כי הם עשו שיעור טוב, אז אומרים בואו תלמדו את האחרים איך לעשות את זה. אוניברסיטה פתוחה היא דוגמה דרך אגב למוסד, כל כמעט החלטה שהיא צריכה לעשות היא ברמה מוסדית, זה לא ברמה של מרצה. כי ברגע שיש לי קורס שלומדים אותו כל סמסטר 1,000 אנשים, ויש מנחים בכל רחבי הארץ, אז ההחלטות שעושים איך הקורס ילמד ומה, הן החלטות מוסדיות. אז אני חושבת שברמה של תוכנית אסטרטגית של אוניברסיטת תל אביב, ואוניברסיטה העברית, ואוניברסיטת חיפה והטכניון, והטכניון יש לו הרבה דרך אגב, זאת אומרת, בתחום הזה, לחשוב מה צריך לעשות כדי לטייב את ההוראה המקוונת. ושוב, אני רוצה כאן להדגיש שיש המון בלבול בספרות, ויש לי, המאמר הכי מצוטט שלי זה e-learning and distance education not the same thing. זה לא אותו דבר, הוראה מקוונת זה לא הוראה מרחוק. רוב ההוראה המקוונת שנעשית כיום נעשית באוניברסיטאות קמפוס. והרבה מאוד אוניברסיטאות גדולות, כמו שיש לה יותר מ-4 מיליון סטודנטים, והאוניברסיטה הפתוחה של סין, שיש בה 2.5 מיליון סטודנטים, לא לומדים מקוון, כי אין להם את התשתיות הכי בסיסיות. כך שללמוד מקוון זה לא בהכרח לפנות לסטודנטים מחוץ לקמפוס. זה, גם הסטודנטים שלך בקמפוס צריכים ללמוד מקוון, כפי שמתאים לתחום הדעת שאתה מלמד. זה אחרת ללמד, כי עשינו... יש לנו את האקדמיה המקוונת באוניברסיטה הפתוחה, אז אנחנו גם משתפים פעולה עם אוניברסיטאות אחרות שבאים באולפנים שלנו לעשות קורסים. אז אוקיינוגרפיה, מישהו מהאוניברסיטה העברית, אז יצא לים והראה דברים, איך קוראים בפועל, בים, לא רק לדבר על, להראות. אז אתה יכול לנצל ולעשות, יש כל כך הרבה סוגים ודוגמאות של לעשות. אתה יכול ללמוד מהמון דוגמאות, אבל אין ספק שהמוסד צריך להקציב לתת. כן, שאלות נוספות? לא, אתה רואה, יש יתרון שאני מדברת מהם, אז אני מספיקה. כן, יש לנו זמן, שאלות, הנה יואב, בבקשה יואב. היי שרה, שלום. היי, שלום. אני לצערי הפסדתי את החצי הראשון של ההרצאה שלך, היינו באיזה פורום דיקנים, אבל אני רוצה, ואני לא יודע אם דנת בזה, אבל להעלות איזו סוגיה שאולי גם אותה כעניינת, וגם... אני החלפתי דרך אגב את יואב כדיקן פיתוח וטכנולוגיות, כן, באוניברסיטה הפתוחה, כן. We go a long way back, כמו שאומרים. We go a long way back. מה שאני מרגיש פה, לפחות במוסד שבו אני נמצא עכשיו, זה איזושהי תנועת מטוטלת, הפוכה בעקבות השנה וחצי בזום, אני לא אגיד אנטי-טכנולוגיה, אבל סקפטיות גדלה והולכת,
כלפי השימושים השונים בטכנולוגיה, מה שנקרא ריבאונד אפקט, בתי ספר מסוימים בישיבה, באיזו ועדה שאני מוביל על האסטרטגיה, לאן אנחנו רוצים ללכת, הסגל נעמד על הרגליים האחוריות ורוצה להחזיר אתרה ליושנה, לא זום, לא טכנולוגיה, לא כלום, כיתה, אולם, מרצה, כאילו חזרה למודל פרי-טכנולוגיה. אז אני לא יודע אם התייחסת לזה, אבל יש גם... אני התייחסתי מאוד באופן חלקי לרתיעה של אנשים להשתמש בטכנולוגיות, אז זה קצת עונה, אבל אני אומר, יש כרגע, בגלל שהאופן של השימוש בטכנולוגיה, בגלל הפנדמיה, היה כל כך גרוע. זאת אומרת, שלקחו והעבירו את השיעור בכיתה, שזה כן התייחסתי לזה, אז נותנים את זה כדוגמה ואומרים, נמאס לי, אני מתעייף מהזום, זה נורא והיום וזה, ולוקחים את כל הדברים הרעים שעשו, באופן מקוון, שלא ככה צריך ללמד באופן מקוון, ואומרים, זאת הטכנולוגיה, אז אנחנו לא רוצים טכנולוגיה. זה קורה בהרבה מאוד מקומות. כן, בהחלט, אתה צודק. אבל זה בגלל שלוקחים את הדברים הרעים, זאת אומרת, היו המון דברים לא טובים שעשו, ומצביעים עליהם כאילו שזה בתוך הטכנולוגיה עצמה. יש כל כך הרבה פוטנציאל כיום לטכנולוגיה, להשתמש בזה, זה בכלל לא זום. מהניסיון שלנו, אנחנו יודעים, איך לדבר למשוכנעים או לאלה שיש להם נטיית לב, ל-early adopters, אפילו הבעיה נכון. היא שמה שפעם היה המג'וריטי שהיה מהגר לאט לאט בזהירות וחשש לתוך הטכנולוגיות והשימושים המושכלים שכמו שאת תיארת וגם שקרטיס אמר, בבוקר יש כל כך הרבה וריאציות מלהיבות ושהסטודנטים אולי נורא ישמחו, אבל אני רואה עכשיו פה בשטח ריבאונד אפקט נורא נורא חזק ואני שובר את הראש איך אנחנו מתמודדים עם הדבר הזה. יואב, זה בעניין אם אתה רואה את זה במערכת החינוך בכלל, שהשכלה גבוהה או בתי ספר. אני מדבר על המוסד שבו אני נמצא עכשיו. על המוסד שאתה נמצא. בבתי ספר אנחנו מזדהים. לחשוב על, אוקיי, ביום שאחרי קורונה, לאן חוזרים? אז קרטיס אמר בבוקר, no way, ואני גם שמעתי את המרצה מאוניברסיטת חיפה שדיבר שם על לא חוזרים למה שהיה קודם. אז אני לא בטוח שזה נכון. לפחות אז כאן זה הנושא של ההרצאה שהיה הערכות מוסדית ברמת מקרו, אם זה לא יקרה, הרבה מאוד יחזרו אחורה, ללא צל של ספק. כי תראה, גם שאני דיברתי על ה-University of Pennsylvania, כשהיינו שם, אז הם אמרו שהיה מעניין שהם פנו למרצים מ-Wharton School of Business Administration, שהוא שייך לפן יוניברסיטי, והם סרבו בכלל לשתף פעולה. לא רצו לעשות מוקים, לא רצו לעשות שום דבר. אבל כיום הם עשו, כי הם ראו דוגמאות כאלה טובות, והם ראו שגייסו כל כך הרבה אנשי סגל טובים. עכשיו תראו, סך הכל במוקים השתתפו 150 אנשי סגל מתוך 5,000, אז בוא לומר, זה לא כל הסגל של האוניברסיטה של פן, אבל יש לך דוגמאות טובות, אז אתה איתו משכנע גם אחרים, אבל זה עיקר זמן, ללא ספק, ומה שאתה אומר שיש רגרסיה, ללא ספק תהיה, כי שוב אני שומעת, נמאס לי מהזום, איך אני רוצה, ומעלים את כל הדברים הלא טובים שנעשו, והם לא טובים, אבל זה לא אומר שהטכנולוגיה לא בסדר. אבל שרה, כשאת אומרת ייקח זמן, לא ייקח זמן, כלומר, זה כאן, הזמן הוא כאן, אנחנו נדרשים לתת מענה ככה מיידי, זה לא... ללא ספק, בגלל זה גם מלאג וגם ראשי המוסדות האקדמיים צריכים להירתם לזה, אבל בלי זה, זה יהיו איים בודדים של הצלחה, שיואב ילמד טוב בטכנולוגיה, ועוד מישהו ילמד טוב בטכנולוגיה, וגם כמו ששמענו את הרצאה של בונג, זאת אומרת, אני לא משוכנעת שכל מי שמלמד באוניברסיטה שלו, מלמד עם הארסנל של הכלים שהוא אומר, כי הוא גם אפילו לא כל כך אמר צוות, הוא אומר אני מזמין את זה, אני מזמין את זה, הוא לא מתכנן את זה בצוות, אלא הוא עושה. אני חושבת שהוא צריך להיות כנראה במיעוט מזהיר שם גם בתוך האוניברסיטה, באיזשהו מקום. כן, בגלל זה היה חשוב לי כשאלי אמר בואי תגידי איזה הרצאה, אמרתי נורא חשוב לי לדבר על הערכות מקרו-מוסדית לדבר הזה ולא רק... לעשות מספר שיעורים למורים ולהגיד להם איך אתה משלב טכנולוגיה. אני יכולה לשאול שאלה, בבקשה? מבחינתי, הלוח זמנים הוא לא שאלה. שאלה אחרונה ואנחנו עוברים למחשבים הבאים, כן. רק שאת אומרת שמה שהיה בתקופה האחרונה של הקורונה לא היה טוב, ולכן האנשים... לא הכל היה לא טוב, אבל חלק היה לא טוב. חלק היה לא טוב, בגלל זה אנשים נרתיעים מזה. בעצם אני באה לשאול... האם אנחנו מספיק מודעים מה זה עושה
שיעור מקוון טוב, איך אנחנו יכולים להעריך את זה בצורה מדויקת, ושסטודנטים גם יכולים להעריך את זה בצורה מדויקת, שנדע אם אנחנו עושים את זה טוב או לא. כי אם באמת הנטייה זה לרוץ ולקחת המון כלים, ולקוות שהכל יהיה בסדר, אבל אני מרגישה בכל אופן שאין לי מספיק כלים למדוד אם באמת זה טוב, או שזה מודה, או שזה אופנה, או שאני באמת משיגה את המטרות שלי. תראי, במקומות כמו האוניברסיטה הפתוחה באנגליה, שהם העבירו את כל הקורסים שלהם, לא רק מספר קורסים כמו באוניברסיטה, נניח שאצלנו עשו, אלא את כל הקורסים שלהם, ויש להם ממש צוות שעוקב אחרי זה, אז הם עוקבים אחרי כל הדברים, של מה טוב ומה לא. האוניברסיטת אובייבטה דה קטלוניה, שהוקמה ב-1995, ישר כאוניברסיטה מקוונת, כבר אז. אין לה שום דבר אחר, רק אוניברסיטה מקוונת. עכשיו, לא רק זה, הנשיא שלהם אסר על מפגשים פנים על פנים, שזה מגוחך, כי אם אפשר, אז חלק אמרו שהם היו מרמים סטודנטים לבתי קפה או לבתים שלהם. זאת אומרת, זה בהתחלה, כי הוא ניסה להגיד שזה הכל מקוון, אבל עם 70-80 אלף סטודנטים, והכל מקוון, וכל הארסנל הפדגוגי והטכנולוגי עובד על זה, אז יש להם בהחלט כל מיני עיצות וגם קריטריונים של להגיד מה עובד ומה לא עובד. עובדה שהסטודנטים, כשזה עובד טוב, הסטודנטים מאוד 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 מרוצים, כי לפעמים היחס הוא אישי. עכשיו, כולם מדברים על בלנדד, כשזה בקמפוס, כמו אוניברסיטת תל אביב, או כמו באינדיאנה, או כמו בכל מקום אחר, אני ממש חושבת שבאיזשהו מקום, זה לא צריך הכל ללמד אונליין, אבל אתה יכול להשתמש, במקום, היום לא יושבים בספרייה, אז במקום לשבת בספרייה, אתה יכול הפליפ קלאסרום, כל מיני דברים, לעשות בתוך הקמפוס. אבל זה משהו מאוד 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 מורכב. אנחנו נאלצים לסיים, כי המשאבים הבאים כבר מתחילים. של הזמן, כן. אז המשאבים של הזמן נגמרו, כן. כן, המשאבים הבאים. אז תודה רבה, שרה.